כי הבעל דבר דרכו, השתבח הבורא, מה לעשות לבן אדם, תמיד לתת לו להסתכל אחורה, כן? ועל כן אומר רבי נתן, רק השתטח לפניו יתברך וקש מלפניו יתוודע לפניו בנותיו וקש מחילה עליהם ויתחנן מלפניו יתברך על האבא שהצילי ראשם בארבעה מרובים בלי שיעור, כי באמת זה העזות הוא בושה. אומר רבי נתן דבר עצום, זה שאתה באת לשם עכשיו, זה שעכשיו באת לשם אחרי שנפלת, אדם הלך ברחוב, מסתכל בעיניים, אחי, עברת, לא תטור, אחי, עברת, עכשיו אל תגיד נפלתי, נמשיך ליפול. הוא אומר, זה שאתה מסוגל לבוא לשם אבא, אני רוצה להתחיל מההתחלה, סלח לי, אפילו לא בא לדבר אומר לך, יצר אומר לך, שמע אחי, באמת המסתכל. עכשיו תראה מה עשתה אתמול, אתה צדיק. אין אתמול, אין אתמול, יש עכשיו, יש עכשיו, כי בעולם הבא אתה תראה מה יש לך בעולם הזה, הרגע הזה, אחי, כל רגע זה רגע חדש. אומר רבי נתן, זה נקרא עזות דקדושה, וזה נקרא בושה. מה זה בושה אמיתית? שאתה מסוגל לבוא לשם ולהגיד לו, אני מתחיל מההתחלה, כן? אומר רבי נתן, שימו לב, כי נמשך בחינת בושת פנים לגן עדן, בושת פנים לגן עדן, שמשם נמשך העזות דקדושה כנ"ל. על ידי העזות הזה יזכה להינצל מחטאים, צריך להיות אז כאן אמר נשמות טהורות וקדושות, כמו שאמרנו כמה פעמים. אז כאן אמר, אדם חייב שלו עזות דקדושה, הוא עובר בעולם הזה, דווקא הנשמה היותר גדולה, נלחמים ביותר אנשים, כמו דוד המלך שנלחמו בו בשועד קטן ורמסו אותו ושמו אותו בצד בבית, אף אחד לא ראה אותו ממטר. ככה אתה נשמה טהורה עוברים עליך, אבל מה, הוא לא עזב את השם. דוד המלך היה ביערות, קורא לבורא עולם.